כל יהודי, בכל מה שיהיה, בכל מצבו אשר יהיה, בכל מדרגה שהוא, בכל מקום שהוא מונח. שם השם יתברך איתו ושומע אותו וקרוב אצלו מאוד, ושלא יחשבו אף פעם חס ושלום שיש איזה ריחוק או איזה דבר שמישהו רחוק ממנו יתברך, חס ושלום. רחמים על הנשמה, לעורר רחמים עליה, וכמה השם ברוך הוא שש ושמח בכל אחד תלמידים בדור השפל הזה, להרים את העיניים לשמיים אחרי כל כך הרבה שנים שכולם דור קשה ויש כל כך הרבה ניסיונות וכולם מתאמצים לקדושה ומתאמצים לתורה ומתאמצים לתפילה ומרימים את העיניים לשמיים, ויש קושי ויש ניסיונות ובתוך התורה מתמידים. זה אשריכם ישראל, אין למעלה מזה, אין, זה בני בכורי הוא, זה העם שלי. ככה השם ברוך הוא אומר, זה שש ושמח בכל יהודי שנעתק לקודש ומתפלל אליו ומרים את העיניים אליו. ומי יודע כמה יוקר יש בכל אחד, מי יודע, זה פחד, פחדים נורא נוראות, נורא נוראות. לא צריך לעשות ברור בכל התערובת הזאת, להגיד לעם ישראל שאין בהם חס ושלום פגם, שיש להם תקווה, שיש בכל אחד אור שחלק אלוה ממעל. מי אתה אינך יודע? כל אחד אינו יודע מי הוא. מי יודע מי הוא? יש אדם שיכול לבוא ולהגיד, אדם יכול לדעת אבן ממה היא מורכבת, גרגיר חול. אתה יודע מה ההישגים שאפשר להגיע, מה המדרגות והעוצמות והמחשבות. איך הבעל שם טוב הקדוש היה אומר, יהודי הוא כמו כוכב, מפה הוא נראה קטן אבל בשמיים הוא גדול.